ושלום לך דוקטור יובל דרור, חוקר אינטרנט וטכנולוגיה. אהלן. אוניברסיטת תל אביב, המכללה בנתניה ועוד כל מיני מקומות. תשמע, אנחנו פונים אליך בעקבות מאמר שאתה פרסמת על המשבר בוויקיפדיה, זאת האנציקלופדיה המקוונת, אנציקלופדיה אינטרנט. כאשר התפתחה היוזמה הזאת לפני כמה שנים, אנחנו הרחנו אנשים, אולי גם אפילו אותך. אותך, הוא מכר לנו את הלא. כן. ושאלנו כמה שאלות, איך ייתכן שתיכתב אנציקלופדיה על ידי הדיוטות? כל מי שרוצה כותב ערך, ואחרים מתקנים אותו מתי שהם רוצים, איך זה ייתכן? והנה הסתבר שזאת הצלחה גלובלית, מדהימה. ענקית. כן. ואתה כותב שעכשיו יש משבר. מהו המשבר? וויקיפדיה באה לעולם בראשית 2001. עברו 5 שנים עד שהם הגיעו לערך המיליון. ואז, תוך 12 חודשים הם הגיעו לערך ה2 מיליון. Okay. היית יכול לצפות שבעקבות ההצלחה, הערך השלושה מיליון ייקח חצי שנה. Okay. לא, לקח כמעט 2 שנים. זאת אומרת, במקום שזה יתקצר, נראה כאילו יש האטה. חוקרים... נראו הערכים. אז זהו. אז חוקרים בארצות הברית ניסו להבין למה. אז קודם כל, באמת, יכול להיות שנגמר קצת על מה לכתוב, אבל זאת לא הסיבה היחידה. בוויקיפדיה באמת כל אחד יכול לבצע שינוי ולכתוב ערך, אבל יש משתמשים שווים קצת יותר. אלו הם מפעילי המערכת. יש להם יכולות בירוקרטיות בתוך המערכת שהן גדולות יותר ממשתמשים רגילים. יש 1,500 כאלה בערך בארצות הברית. מסתבר שאם אני סתם משתמש שהגיע לאיזשהו ערך בטעות, ואני מגלה שם טעות ואני רוצה לתקן, יש סיכוי של 1 ל-4. 25% שידחו את השינוי שלי, אחד ממפעילי המערכת. אבל אם אחד מהם, אחד מהאליטה הסגורה הזאת, יבצע את השינוי, יש סיכוי של 1 ל-100 שמישהו ידחה לו את השינוי. זאת אומרת, יש, התפתחה איזה מין אליטה סגורה בתוך וויקיפדיה, שאם אתה שייך אליה, אז לא ממהרים לדחות את השינויים שאתה מבצע בערכים קיימים, אבל אם אתה אורח לרגע, אומרים, מי אתה? ו... אבל אולי זה משום שהם המועדון הזה של האורחים, מצד האבירים הזה, אולי הם יותר מנוסים. זה בהחלט אפשרות. אולי הם, כל אחד יכול להכניס גם כל מיני שטויות להם. אני לגמרי, אני לא דוחה את זה על הסף, גם החוקרים לא דוחים את זה על הסף, אבל צריך להגיד 2 דברים. א', זה יוצר תחושה שאתה בא באמת ברצון לעשות איזשהו שינוי, ודוחים אותך. אתה מרגיש קצת לא רצוי. אני פעם אחת ניסיתי לתרום ערך. הדחיות מנומקות? לא תמיד. אני ניסיתי פעם אחת לתרום ערך לוויקיפדיה בעברית. איזה? זה לא חשוב, לא הערך שלי, אני לא, לא, אין לי ערך ואני מבקש גם שלא יהיה, אין סיבה. אבל ניסיתי לתרום איזשהו ערך ונאמר לי, זה לא מתאים לאנציקלופדיה, הוא פשוט נמחק. זה היה שניסית על ירון להכניס. לא, על ירון, יש כבר ערך. והוא פשוט נמחק, ואתה יודע מה, אין לי כל כך רצון עכשיו לנסות ולחזור לשם. והתחושה הזאת שמדובר במין איזשהי מועדון סגור, שהמגרש כבר לא שווה לכולם, גורמת לזה ש... יכול להיות, זאת אחת ההשערות שמעלים, שיש האטה. וזה משנה את האופי של וויקיפדיה, וזה קצת עצוב. הוויקיפדיה, מבחינה... אתה גם נכנסת לעצב מהדבר הזה? זה עצוב, זה עצוב. תחשוב על הפרויקט הנהדר הזה. אני הטלתי ספק בערכה של אנציקלופדיה, שלא מומחים כותבים אותה, אלא כל דכפין. אבל אחר כך התברר לי שגם אני עצמי משתמש בוויקיפדיה. אי אפשר שלא. מה עושים מורים שהתלמידים שלהם מביאים להם כעבודות בית ערכים מן הוויקיפדיה? ואחר כך התברר לי שיש משהו נפלא. כלומר, יש פה מחשבה חדשה על משמעות הידע. מהו באמת ידע? תראה, הציניות, אני לא חושב שהיא במקום. תראה, קודם כל נעשה מחקר בנייצ'ר, שמצא שכאשר לוקחים ערכים באופן אקראי מוויקיפדיה ומבריטניקה, אחוז הטעויות הוא זהה בשניהם, ולפעמים וויקיפדיה יותר מדויקת. זה דבר אחד. דבר שנתראה... יותר עדכנית. גם יותר עדכנית, וגם יותר מומחים יש להם גישה. מעבר לזה, תראה איזה פרויקט נפלא. באמת פרויקט נפלא. אין היום בן אנוש שיכול לקרוא את כל הערכים בוויקיפדיה עד כמה ישירה. אין בן אדם בעולם שיכול לקרוא את וויקיפדיה מתחילתה ועד סופה. זה פרויקט נהדר, אבל הוא משנה משהו מהאופי שלו ומהאתוס של שוויוניות לכל. משהו שם הולך לאיבוד. בסדר, אני רוצה רק לומר לך שזה כנראה באמת עצוב, אבל יש לנו כל כך הרבה דברים קשים בזמן האחרון שאנחנו עוברים.
שיש, זה פחות עצוב. יש גבול אולי, על כמה אנחנו יכולים להיות עצובים. אולי תתעצב בגלל דברים בעלי משמעות, כמו ממש, ויקיפדיה. כמו, ממש, לא הבלים. לא, זה המקום שהעולם מקבל ממנו את המידע. לא לוקח קשה. לא לוקח את זה קשה כמו הפסד של פדרר, בוא נאמר. תודה רבה לך. אני לא יודע אם אני צריך להודות לך אחרי מה שאני אומר. תודה רבה לך, יובל, תודה רבה לך, אסא דזי. ותודה לכם, צופים יקרים, עד שצפיתם בלונדון. תראי שמעום, ערב טוב, אנחנו עוברים לחדשות.